כן. אוקיי. נשמע עכשיו את שר האוצר ישראל כץ, מפרט את עיקריה של התוכנית הכלכלית. הנה. חבריי אזרחי ישראל, ערב טוב לכם. ראש הממשלה ואני התייצבנו כאן היום כדי להפגין התחייבות, מחויבות וערבות הדדית כדי לוודא שלא יהיה מישהו או מישהי שלא יקבלו מענה בביטחון כלכלי בתקופה המורכבת והקשה שאנחנו ניצבים בפניה. יש לנו את ציבור השכירים, מי שמקבלים דמי אבטלה, נמצאים בחל"ת, והתוכנית שגובשה היא קובעת ראייה לשנה קדימה. ומה הסיבה? הסיבה היא שההנחת היסוד שהקורונה תלווה אותנו כשנה קדימה, עד שאנחנו מקווים שימצא החיסון שיאפשר לסיים את הדבר הקשה הזה שאנחנו ניצבים בפניו, כולנו ביחד. ולכן נדרשה הכנה ונדרש גיבוש של תוכנית כלכלית שתיתן מענה נרחב, יסודי ומקיף לכל השכירים, לעצמאים ולבעלי העסקים. ובתוכנית הזאת אכן הופקו גם הלקחים מאותן תוכניות שליוו אותנו עוד בזמן תחילתו של המשבר. הדבר הראשון, שכל השכירים שנמצאים בחל"ת או באבטלה יקבלו דמי אבטלה משופרים. ומדוע הם משופרים? משום שבניגוד לכלל הרגיל של דמי אבטלה, שאתה צריך תקופת הכשרה ארוכה, ואחרי תקופה מורידים לך מדרגה בהיקף השכר וימי הפסקה, ביטלנו את הדברים האלה לחלוטין. מעכשיו ועד לאמצע השנה הבאה, חודש יוני, כל מי שלא תימצא לו עבודה, זה יכול להיות גם מכל תחום שהוא, כולל מקבלי קצבאות, שהחלטנו לכלול אותם בקבלת דמי אבטלה, ועכשיו אנחנו מוסיפים אותם לזכאים לקבל עד לאמצע שנה הבאה, בני 67 פלוס, עד סוף שנה, וכל המגבלות על דמי אבטלה הן מוסרות, אתם תוכלו לקבל את זה בצורה מסודרת, דמי אבטלה משופרים עד אמצע השנה הבאה. הדבר השני, לתת רשת ביטחון לעצמאים ולבעלי העסקים. ואנחנו לקחנו את כל העצמאים שהכנסתם השנתית היא עד 640 אלף ש"ח, ובתוכם אלה שהכנסתם היא עד 300 אלף ש"ח, וקבענו שכל עצמאי כזה, כולל בעלי שליטה, גם כן הפעם, הם יקבלו מדי חודשיים מענק של עד 15 אלף שקלים. והם יקבלו בנוסף לזה גם כן מענק עבור העסק שלהם. כאשר עסקים עד 100 מיליון ש"ח יוכלו לקבל מהקטן עד הגדול מענקים לפי קריטריונים. אנחנו הגדלנו את היקף המענק וקבענו שאפשר לקבל מענק של עד 500 אלף ש"ח לחודשיים. כלומר, אם ניקח עכשיו אולם חתונות שנסגר והיה בעל פעילות רחבה והיקף פעילות רחב, הוא מקבל עכשיו את הדברים הבאים. הוא מקבל, בעל העסק מקבל כל חודשיים שכר של עד 15 אלף שקלים, ועל העסק עצמו הוא יקבל גם את דמי הארנונה שהממשלה תשלם במקומו, וגם מענק בגובה 70% מהיקף ההכנסה המחויבת שלו, היקף המחזור המחויב וכל הפעילויות שלו. בעצם אפשר להגיד שבעל אולם כזה יקבל מיליוני שקלים עד לשנה הבאה כדי לעזור לו ולמי שנשען עליו ופעיל איתו לקבל את הסיוע. הדבר הזה שונה ממה שהיה קודם. אנחנו החלטנו בעצה אחת עם ראש הממשלה להוריד את הרף לסיוע ל-40% בלבד ירידה בהיקף העסקי. לא רק מי שסגור, לא רק מי שירד ב-60% או 50%, מי שירד ב-40% בהיקף הפעילות, הוא יוכל לקבל את המענקים האלה ואת השכר הדו-חודשי עד 15 אלף ש"ח. וזה יאפשר לו לנסות ולפעול בינתיים ולהמשיך את פעילות העסק שלו כדי להביא את המשק בסופו של דבר
ליציאה מהמשבר. התשלומים יהיו כאמור בכל חודשיים, 7 פעימות, עד לאמצע שנה הבאה, בכל פעם עד 15,000 שקלים. העסקים עצמם יקבלו כאמור את אותם מענקים בהיקפים נרחבים. אנחנו נותנים כאן רשת ביטחון לסחירים על כל סוגיהם שלא מתאפשר להם לעבוד, נותנים לעצמאים עד תקרה של 640 אלף ש"ח, מזכורת בעצם אחת לחודשיים עד 15,000 ש"ח, וגם לעסקים שהם מפעילים אותם בעלי השליטה. אנחנו חילקנו את זה שמי שיש לו עסק עד 300 אלף שקלים יקבל באופן אוטומטי מענקים של 3,000, 4,000 ו-6,000 ש"ח כל חודשיים, בנוסף למענק המשכורת שהוא יקבל בכל חודשיים. ואנחנו קבענו, כאמור, שמי שמפעיל עסק בהיקף יותר רחב יוכל לקבל עד 500 אלף ש"ח לכל חודשיים על העסקים שהוא מופעיל, ואם הוא ירד ב-60%, אנחנו נשלם גם את הארנונה שיקרה במקומו, וגם עסקים חדשים יוכלו הפעם לקבל מענקים, כאמור, גם זה ב7 פעימות במשך השנה עד לשנה הבאה. אנחנו החלטנו להגדיל את המקדמות למי שעדיין לא קיבל את הזכאות עד לגובה 60%, וגם כן לוודא שהדבר הזה יקרה במהירות. אנחנו מביאים כאן תוכנית שההיקף התקציבי הישיר שלה היא כ-50 מיליארד שקל, ועדיין באשראי ובהלוואות עוד כ-30 מיליארד שקלים. כל הכסף הזה, כולו, הוא הולך לזרום לכם, אליכם, אזרחי ישראל, השכירים, העצמאים ובעלי העסקים. ואני יכול להבטיח לכם שהדבר הזה יקרה הפעם בצורה מסודרת, ברורה ומהירה. וכך נערכנו, ואכן ביחד עם ראש הממשלה ביומיים האחרונים פעלנו כדי למצוא דרך להקדים מעמק למי שהיה זקוק לו בחודשים מאי ויוני. בשבוע הבא ילחץ הכפתור והכסף יגיע לבנק, אבל כל המערכת אנחנו נביא לממשלה ולכנסת בשבוע הבא חוק, והחוק הזה יעבור במהירות, משום שהוא צריך לשרת אתכם, אזרחי ישראל, ולאפשר את הפעלת כל המערכת הענפה והכבירה. בנוסף לזה, אנחנו פועלים בשיתוף נגיד בנק ישראל, שזה בסמכותו לפנות לבנקים, לדחות את החזר המשכנתאות והלוואות, דבר חשוב ביותר. אנחנו נכלול גם את ביטול הקנס על משיכה מקרן ההשתלמות עד 10,000 שקלים בחודש, כדי שיוכלו למשוך, כדי להתקיים בתקופה הזאת. נאפשר לחיילים משוחררים למשוך 50% מהקרנות, על מנת שיוכלו גם כן, מהסכומים שעומדים לרשותם, שיוכלים להתקיים. נטפל גם בצמיחה, בשימור עובדים, ובכל הצעדים הגדולים שאנחנו מטפלים בהם. אני רוצה לומר לכם שהמהלך הזה, שהוא בא אחרי הטיפול שהיה בהתחלה, שהוא בא עקב כך שמחלת הקורונה חזרה ומתפשטת ומטופלת, הוא מהלך של סולידריות, של ערבות הדדית, הוא מהלך של חיבוק. אני יודע, יש אנשים שמפגינים לפעמים באמצע הלילה גם מול ביתי, אני מחבק אותם, גם מכאן וגם בכלל. אני יודע שאנשים מוטרדים, אנשים פועלים מתוך חשש, מתוך כאב. אני יכול להבטיח לכם שהתוכנית הזאת נותנת מענה יותר ממה שאתם חושבים, יותר ממה שאתם משערים, ביד רחבה ביותר, כדי לאפשר לכם לעבור ביחד לכולנו את השנה הקשה הזאת. אנחנו נעשה את זה, נעשה את זה ביחד. ביד אחת נתמודד מול המחלה, ביד שנייה נטפל בכלכלה ובאנשים עצמם אשר כרגע נפגעים כתוצאה מהמצב הכלכלי. אבל כל הדבר הזה, כל הדבר הזה הוא רק חלק ממה שאנחנו, ודיבר ראש הממשלה על התקציב ועל חוק ההסדרים, עם רפורמות, כ-40 רפורמות נרחבות שיבטיחו תחרות, הסרת חסמים, הסרת ביוקרטיה, הורדת יוקר המחיה, דברים שהרבה זמן הציבור בישראל ובעלי עסקים מחכים להם. אנחנו נעשה את הדבר הזה, אנחנו נעביר תקציב, נעביר חוק הסדרים, כדי שיקרה דבר אחד, כדי שבעוד שנה, בעזרת השם, שנצליח לבלום, ו-
ולעבור את התקופה ביחד, בערבות הדדית, מדינת ישראל תתחבר לעתיד מבטיח. היא תתחבר לבסיס של צמיחה, אותו בסיס שהביא אותנו להיות מעצמה כלכלית, מעצמת הייטק. אנחנו מקדמים את כל התחומים כדי שזה ייגמר, נתחבר לנקודה גבוהה שתאפשר, ואני מבטיח לכם שזה יקרה, ראש הממשלה, אני, כל חברינו פועלים לדבר הזה, כדי שישראל תתחבר לנקודה גבוהה עם סיום המשבר, שנוכל לצמוח, נוכל להבטיח לכל אזרח במדינת ישראל, העלאה ברמת החיים וחזרה, נגיד לכם בנימה אישית, מחר ויזמתי את רפורמת השמיים הפתוחים, אז אני כבר רוצה לראות, כמו שראינו בשנה החולפת, 25 מיליון נוסעים עוברים בנתב"ג, כאשר מיליונים, מיליוני ישראלים, יכלו גם לצאת לחו"ל וגם להיות חלק מהכלכלה העולמית וחלק מהכלכלה הארצית. אנחנו נביא אתכם בדיוק למקום הזה, נעשה את זה ביחד, בעמידה משותפת, תוך כדי הקפדה ותוך כדי קבלת ההחלטות המתאימות, נגיע לשם ביחד. אני מאחל לכולנו הרבה בריאות, הצלחה וחוסן כלכלי. תודה רבה לכם. תודה רבה. שאלות נוספות לראש הממשלה ושר האוצר? כן, שאלה לשר האוצר וגם לראש הממשלה. אתם מציגים את ההבטחה להעניק עד 7,500 שקלים כבר בשבוע הבא לבעלי עסקים, אבל עם אותם עסקים שניתנו להם בפעימה הקודמת, מה עם העסקים החדשים שבכלל לא יזכו עוד פעם לכלום? אמרתי את זה בחלקיק משפט. הפעם העסקים החדשים נכללים גם כן. כמו בסחירים שלקחנו את כולם והכנסנו אותם פנימה, באופן חסר תקדים, כי אנחנו רוצים לוודא שהם לא ייפגעו גם בעסקים. לקחנו את העסקים החדשים שלא טופלו קודם, הם כלולים עכשיו בפנים. לקחנו את כל המרכיבים והכנסנו אותם פנימה. אמרתי, כל בעלי עסקים, כולל בעלי שליטה שהרבה זמן לא קיבלו סיוע, רוצה לומר לכם, אתם רואים, נגיד, את עוזר הבמאי או את החשמלאי, אתם מכירים אותם מהתחומים שלכם, ראינו אותם בהפגנות, הפעם הם בפנים. הפעם הפרילנסרים בפנים, וגם בעלי העסקים בפנים. כולם בפנים, וגם העסקים החדשים, וכל דבר. התוכנית הזאת היא פרי עבודה ממושכת, ומפגשים עם אנשים שנפגעו, ועם מי שנותן רעיונות ועצות. כל אחד ואחד, גם המפגין וגם הפרופסורים שהתנדבו לייעץ, מבחינתנו הם חלק מהמאמץ הזה. ובימים האחרונים... נעשה סיכום. ראש הממשלה ושר האוצר מציגים הערב את רשת הביטחון הכלכלית.